אחרי שנים ארוכות של מלחמה, כשאבק הקרבות שכח והחרבות הושלחו הצידה, הלך חייל עייף בדרך הביתה. לא נותר לו דבר, לא כסף, לא נשק, לא חברים, רק לב שנשרף מהכמיהה למנוחה. הדרך עברה ביערות קרים וכפרים דוממים, ובלילה אחד, כשישב ליד מדורה קטנה, ניגש אליו זקן דל, לבוש סמרטוטים, עם עיניים עייפות, אבל חמות. אדוני, לחש הזקן, יש לך פירור לתת לי? לא אכלתי מזה 3 ימים. החייל חייך בעייפות, שבר את כיכר הלחם האחרונה שלו וחילק אותה לשניים. אין לי הרבה, הוא אמר, אבל מה שיש לי, שלך. הזקן הביט בו בשקט, ואז חייך חיוך רחב. מעטים האנשים כמוך, הוא אמר. קח ממני מתנה, ואני מקווה שתדע להשתמש בה בתבונה. הוא שלף שק מרופט ואמר, תאמר רק מילה אחת, וכל דבר שתרצה ייכנס לתוך השק. אבל תיזהר, חייל, כל דבר ייכנס לשק. לפני שהחייל הספיק לשאול משהו, הזקן נעלם כאילו נמס באוויר. בשנים הבאות, החייל השתמש בשק הקסום. כשזאב טרף תרנגולות בכפר, הוא אמר, שק, תפוס את הזאב. והזאב נבלע לתוכו כמו רוח. כששד ניסה להפחיד את ילדי הכפר, החייל רק חייך ואמר, שק, קח גם אותו. הכפר כולו העריץ אותו. ואז, בלילה קר, כשהחייל שכב במיטתו הישנה, ראה לפתע דמות כהה עומדת ליד הדלת, עיניה בוערות באור אדום. זמנך הגיע, אמר המוות בקול שקט וחד כמו להב, אבל החייל חייך חיוך קל. לפני שנלך, הוא אמר, יש לי בקשה קטנה. היכנס לשק שלי. המוות הרים גבה, אבל נהנה. ברגע שנכנס לתוך השק, החייל קשר אותו היטב, והתיישב לנוח. ימים חלפו, שבועות עברו, ואיש לא מת עוד בעולם. זקנים שכבר חיכו לסוף לא יוכלו לעזוב. חולים התפתלו מכאב נצחי. העולם התמלא סבל, ואפילו השמיים עצמם נראו כבדים מחיים שלא נגמרים. החייל הבין שטעה. הוא הלך לשק, פתח אותו וקרא, מוות, סלח לי, צא החוצה, העולם זקוק לך. אבל מתוך השק נשמע צחוק יבש. סליחה? עכשיו אתה מבקש ממני לחזור? אחרי שקלעת אותי פה כמו חיה? והמוות נשאר שם. שנים, עשורים, עד שהעולם כולו ביקש ממנו לחזור. ורק אז, כשהחייל כבר היה זקן, חזר המוות אל מיטתו ואמר, הפעם אני בא בשלום. החייל חייך. חיכיתי לך, הוא לחש, לא כאויב, אלא כחבר ישן. המוות הושיט את ידו, לקח אותו בעדינות, ושניהם נעלמו אל תוך דממה מתוקה. לא כל מה שנראה רע, באמת רע. יש רוע בעולם שהוא הכרחי, כמו לילה שמאפשר ליום להאיר, כמו כאב שמלמד אותנו להעריך בריאות, וכמו מוות שמעניק משמעות לחיים עצמם. לפעמים, מה שנראה לנו כעונש הוא בעצם חסד בתחפושת, ומה שנראה כרוע הוא הדרך שבה האל מכוון אותנו להבין מהו באמת הטוב.